הקיץ ב-CO, הקרנבלים והפסטיבלים מציפים את חיי התרבות בירושלים. אחד המוצלחים שבהם הוא אירועי הבעלבסטה, שמשום מה השנה מקבלים הד לא ממש חיובי. אלישע בן קימון מרחיב. בפעם השלישית, ושוב אחרי לא מעט מאבקים, כמעט עם כולם, יחלו הערב אירועי הבעלבסטה, וימשכו כך במשך שלושת השבועות הקרובים, בכל יום ראשון. אנחנו באמת מנסים לגעת בכל כך הרבה אוכלוסייה, ולכן גם זה כזה רגיש. אלה רוצים לדעת מה קורה, ואלה רוצים לדעת מה קורה. פסטיבל מאוד מאוד ירושלמי, מאוד גדול, ולכן התהליך עבודה הוא לא חלק. אירועי התרבות בבירה עלו בתקופה האחרונה מדרגה, ועושה רושם שממש יצרו לעצמם עולם שלם שלא בהכרח משתלב באופי הירושלמי. מעבר למאבקים של דת מול תרבות, עולה מכל הניחוחות בשוק ריח לא טוב, כאילו ששכחו כאן את מה שהיה יותר מדי זמן בתנור. באים אנשים עומדים, מסתובבים, מסתכלים, לא קשור בחנויות, רק מפסידים, זה הכל. אבל זו הרגשה לא כל כך טובה, שמביאים אנשים, קבוצות, וכמעט הקבוצות האלה לא קונות. דיילת, זה הכל, ספארי אנחנו. כחלק מרכזי בעיר הפך אולי בעל כורחו השוק ללוקיישן הכי מזמין לתרבות. את הזקנה עם הסל מחליפה התייר עם המצלמה, וממרכז קניות הפך מחנה יהודה ירושלים של זהב למרכז מבקרים. תיירים באים, תיילים קודם, לא קונים, לא עושים. אני לא זקוק לתיירות שיסתכלו עליה כמו איזה קוף או איזה קריקטורה. הפער בין הסוחר הירושלמי לקליינטים שלו הולך וגדל עם השנים. ישנם כאלו שמנצלים את המצב או משנים את אופיו, או אם תרצו את נופו של השוק שכל כך אהבנו. מסעדות גורמה נפתחות, רשתות ענק מזהים את הפוטנציאל וקובעים את מקומם כאן, ופתאום הבעלבסטה נראית כל כך מוכרת. אנחנו חושבים שזה המקום הנכון והמקום הטבעי לקיים כאן את האירועי תרבות המדהימים האלה. ולאחר שהגענו להמון הבנות משותפות, אנחנו יוצאים לדרך ב... חיבוק מאוד מאוד גדול. אי אפשר לשכנע את כולם, כאילו, אני עושה את מרב המאמצים כדי שזה יהיה רב תרבותי, זה יפנה לכולם, לא יפגע באף אחד, ויהיה באמת באיכות מאוד מאוד גבוהה. ירושלים היא עיר שנאבקת בכל פעם מחדש בין מה שהיה פה למה שעוד יהיה. זו עיר בירה עם הכי הרבה מסורת על הגב, והיא מנסה בכל כוחה להיות רלוונטית גם ב-2012. תרבות כרגע זה שם המשחק, ונקבל אותה בחודש הקרוב במנה שבועית, בכל יום ראשון.